שלום כולכם. בעניין ראש חודש, ראש חודש לברכה, נביא קצת חידושים נפלאים מרב נוסן, הלכות ראש חודש הלכה ג' על פי תורה נ"ו, שקודם כל מה שרבנו אומר בתורה נ"ו, שיש הסתרה בתוך הסתרה, ודווקא שמה מתגלה התורה הגבוה מאוד, ודווקא אז מעורר את הבן אדם לחזור בתשובה. וזה ההסבר שאנשים דווקא שהם כל כך רחוקים מקבלים פתאום התעוררות תשובה, זה העניין שמתגלה להם הארה. עכשיו, כדי להסביר את זה, ניכנס במה שרב נוסן, איך רב נוסן מסביר את זה. רב נוסן קודם כל מקשר את זה על פי העניין של קידוש הלבנה. הוא אומר, הוא מביא מהגמרא מסכת ראש השנה, שבזמן שהיה בית המקדש, היו החכמים קובעים מתי זה ראש חודש, והנפקא מינה הוא על זה, שזה מתי יהיה יום כיפור, מתי יהיה החגים, כל השנה והחגים תלוי בקידוש החודש, זה קובע מתי א' בחודש ב', ולפי זה יודעים מתי זה יום כיפור, מתי זה פסח. אז בזמן שבית המקדש היה קיים, היה הכל בקביעות המולד. בזמן שראו את המולד, באו עדים, העידו לפני חכמים, שראו את המולד, פירושו שהלבנה מתחיל להתגדל, לגדול, בגלל התהליך של הלבנה, שזה בסוף החודש מתמעט עד שלא נשאר כמעט כלום, ואז מתחיל לגדול עוד הפעם. והעדים, יש עדים שראו בלבנה מתי התחיל לגדל, והם באים להעיד את העדות שלהם בחכמים הגדולים בבית המקדש. ועל פי זה, שהחכמים יודעים מתי זה הזמן של המולד, אז מקדשים את החודש, מתי זה ראש חודש, אם זה היום, אם זה היה אתמול, לפי העדות יודעים מתי לקבוע. אוקיי? אז רב נוסן אומר משהו נפלא מאוד. הוא אומר, זה היה חוכמה גדולה מאוד מאוד שהחכמים, וזה היה עסק גדול, כתוב בגמרא, לקבוע את קידוש החודש על פי העדות. וזה היה דבר גדול מאוד. מה העניין? מה זה החוכמה הגדולה בזה? ומה העניין? אז רב נוסן מסביר, כשאדם הוא נטעה בחושך גדול, בתאוות, בחושך, אז הוא יכול להיות שהוא טועה ונבוך יותר ויותר ויותר, ומתרחק יותר ויותר ויותר ויותר. אבל משהו מעניין, העולם לדוגמה, אני אקח דוגמה של אדם שטועה בדרך, העולם הוא גלגל. אז נניח שבן אדם הוא כאן, הדרך שלו זה כאן, והוא נטעה מהדרך. הוא נטעה, הוא מתרחק מהמקום שהיה צריך להיות בדרך הזה, בשביל הזה, אבל הוא מתרחק. עכשיו, הוא רחוק, אבל זה לא תכלית הריחוק. מה הוא נחשב תכלית הריחוק כלפי הגלגל העולם? שהוא מסתובב את כל גלגל העולם, והוא נמצא בדיוק לפני אותו מקום שהיה, זה הגדרה של תכלית הריחוק, שהוא הרחוק בתכלית ההרחקה, אז בעצם הוא באמת קרוב למקום שהיה בהתחלה. הוא רחוק, נכון, הוא רחוק בגלל, הוא מסתכל אחורה, הוא רחוק בכל הכדור הארץ. אבל אם רק הופך את פניו, להסתכל לאיפה הוא הולך, הוא יהיה שמה, הוא יהיה במקום עד הפעם. אז איך שהקדוש ברוך הוא ברא ריחוק, הרחקה במקום, זה באמת ככה גם כן ברוחניות בבן אדם. שאדם שהוא באמת רחוק מהקדוש ברוך הוא, בתכלית הרחקה, אם ירד לתכלית הריחוק שאין יותר מזה, דווקא שמה, כמו שרבינו אומר בתורה נ"ו, נעלמת ונסתרת הקדושה הכי גבוה שיש. והם מחכים לו מן השמיים להגיע לתכלית ההרחקה, ובגלל זה יכול להיות שזו הסיבה שאדם נפל למה שנפל, לתאוות וחיים של עבירות וכל זה. עכשיו, הבעיה שאדם צריך לדעת, הנקודה שבדיוק הוא קרוב. לדוגמה, בדוגמה שהתחלנו, אם אדם הוא רחוק מהשביל, ועכשיו סיבב את כל כדור הארץ, ועדיין לא יודע, הוא כבר הרבה שנים היה רחוק, אז הוא כבר לא מכיר בעצמו את הדרך שהיה בהתחלה. אז זה לא יעזור שהוא ימשיך ללכת והוא יכיר את הדרך, הוא לא יודע. אז יכול להיות שהוא ימשיך עוד הפעם, יעבור את הדרך שהיה בהתחלה, הוא יעבור את זה וימשיך הלאה. אז צריך חכם בדיוק באותו דקה להגיד לו מקודש, מקודש.
זה רב נוסן מסביר, נסביר את זה עוד מעט, שזה העניין שהחכמים ביקשו וחתרו ויגעו על פי העדות לדעת מתי בדיוק המולד. בגלל עם ישראל אנחנו כמו העניין של הלבנה, שזה בתכלית החושך, תכלית שאין אור, אז החכם צריך לטרוח לפי העדות להגיד עכשיו מקודש, עכשיו הנקודה, ולא לפני שעה ולא לפני יום, עכשיו, בגלל לכאורה לפי ההלכה, למה החכם צריך לדעת בדיוק השעה של המולד? מספיק לדעת היום שהיה המולד. למה בגמרא מתיחים, מסבירים לנו שהחכמים התיחו את עצמם לדעת השעה של המולד? אם אני יודע שביום ראשון היה המולד, מה אכפת לי איזה שעה? היום היה המולד של יום ראשון, וזה לא יום שני, וזה לא יום שבת, אני כבר יודע איזה יום לקבוע ראש חודש. למה אני צריך לדעת את השעה? אז זה מה שבנוסן אומר, הדקה, השעה, שהחכם יודע לפי העדות שזה מקודש מקודש, זה קשור עם הנקודה הזאת שבן אדם הוא בתכלית החושך, תכלית הסתרה, דווקא להעיר אותו, הנה הוא עובר את השביל, לדוגמה של האדם שהתרחק כל כדור הארץ, אם לא אומרים לו, עכשיו מקודש, תתעורר עכשיו, הנה השביל, הוא לא יסיים לב, הוא ימשיך אפילו שעה, דקה, הוא כבר יעבור את השביל שלו. אז זה כל העניין של קידוש הלבנה, ואיך קשור לכל יהודי, וכל העניין הזה שבדווקא יש נקודה מתי דווקא לעורר את הבן אדם. זה גם מרומז במה שאמרו חזל על יציאת מצרים, אם הקדוש ברוך הוא היה ממתין אפילו דקה אחת מלהוציא עם ישראל ממצרים בדיוק בחצות לילה בליל פסח, אם היה רק ממתין עוד דקה היו נשקעים שם. בגלל זה העניין שהחכמים מנסים לעורר יהודי בדווקא באותו זמן ששולחים לו את ההתעוררות לשוב, וזה במכוון, זה במכוון שהבן אדם מקבל התעוררות, להתעורר, ואם חס ושלום היה לפני כן, לא היה מתעורר, ואם אחרי כן גם לא היה מתעורר. זה דווקא בנקודה הזאת, ואם הוא חס ושלום מפספס את המקודש, מקודש הזאת, אז יכול ליפול. יהי רצון שנזכה להתחדשות בקדושת הלבנה, קדושת הראש חודש, ולחזור בתשובה ולקבל את הרמזים, ולא להמשיך ללכת כשמקבלים התעוררות.